את לי החסד ואת לי בית, ואת שוכנת בליבי. את לי השקט, איתך זה שניים, ואת יושבת בקרבי. מכל הלבטים, בכל השינויים, אני נשאר איתך. בכל הניגונים, בכל הכיוונים, אני נשאר שלך. כי את מה שהלב שלי בחר, אחרי כל מה שהוא עבר. את, כן את, מה שהלב שלי בחר, ואל חיקך תמיד חזר. קרוב אלייך לרגשותייך, ואיתך זה אמיתי. אנא סלחי לי אם לא אמרתי, את בחדרי אהבתי. מכל הלבטים, בכל השינויים, אני נשאר איתך. בכל הניגונים, בכל הכיוונים, אני נשאר שלך. ברשת ישרוטל, רק להגיד לך שאני אוהב אותך, שאני מת עלייך, שיהיה לך המון המון מזל טוב, עד 120, רק אושר, אושר, בריאות, כושר, מה שאת רוצה. הרבה הצלחה, שתצליחי בחיים, שתתקדמי לאן שאת רוצה להגיע, והרבה הרבה אהבה ממני, אורון, אוהב אותך המון המון. היום יום הולדת. היום יום הולדת. היום יום הולדת. היום יום הולדת לשיר זאובר, ראש גדול. שיר המון המון מזל טוב. שיר לך הרבה הרבה כיף, שגשוג. הרבה הרבה טוב. יאללה ביי, תראה בקליפ. שירוש אהובה, המון המון מזל טוב מדודה סמנטה, עד 120. תדעי שלא אשכח שאת היית הראשונה שקיבלת אותנו ושבאנו למלון לגונה. אוהבת אותך המון, המון המון אושר, בריאות, הצלחה בכל מה שתעשי. המון המון מזל טוב, את בן אדם מקסים ואני ממש שמחה שיצא לי להכיר אותך פה. את אחד האנשים הכי טובים וכנים ואמיתיים שיצא לי להכיר פה, וזה מה שלא מובן מאליו. אז תהיה לך המון המון מזל טוב, אני מאחלת לך שתמיד תחייכי, ושתהיה לך שנה מדהימה כמעט כמוך, וזהו, המון המון נשיקות. אוהבת אותך המון. שיר לצלחת ונשאר לך מלא מלא מזל טוב. תמשיכי להגשים את השאיפות שלך, כמו שעשית עד עכשיו, ומלאת והכל. אני מתגעגעת אלייך הכי בעולם, ואני אוהבת אותך מאוד. תמשיכי להצליח בכל דבר שאת עושה, ונמשיכה להיות חברה מדהימה כזאת. אני מאוד מתגעגעת אלייך, תמשיכה להצליח. אוהבת אותך. זה מתחיל? זה התחיל? יופי, זה התחיל. אז אחותי, יש לך יום הולדת. וזה מרגש מאוד, כי את כבר ממש גדולה, את מזדקנת, אבל נשארת יפה, שזה מה שחשוב. ורציתי לאחל לך המון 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 מזל טוב, ושיהיה לך תמיד רק אושר, ותהיי מבסוטית כל החיים שלך, ושאלוהים ישלח לך כל מה שהוא יכול לשלוח לכל העולם, שהוא ישלח רק לך. וחולה עלייך, באמת עלייך, ומתגעגע, אני יודע שאת יודעת, שאני מתגעגע, וגם את, אני מאמין שמתגעגעת אליי. אז זהו, שיהיה רק טוב, ובשורות טובות, כביכול, וזהו, מזל טוב! שיר זאובר מדהימה, המון המון מזל טוב, אוהב אותך, תמשיכי להיות ילדה מדהימה וחמודה כמו שאת, תעשי חיים, מאחל לך רק טוב, הצלחה ובריאות. אוי, קורית לי הבטן. שירוש, מזל טוב בובה, תמשיכי לחייך ותהני, ותטרפי את העולם כמו שצריך. טל טול, את שמעת שלשיר זאובר יש יום הולדת? מה, לשיר זאובר יש יום הולדת? כן. מתי? היום. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת.
משאלותיי. ושיח בהצלחה בכל מה שתרצי. אכן, אכן. אכן, אכן. ואנחנו אוהבות אותך, אז שיהיה המון המון מזל טוב. Love you. שירוש, נשמה, שיהיה לך המון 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 מזל טוב, בריאות, אושר, אהבה, שמחה, כל הטוב שאת מאחלת לעצמך גם אני מאחל לך, שיהיה לך המון בהצלחה בכל דבר שתחליטי לעשות בחיים, אני אוהב אותך המון, ולסיכום, שיר זאובר, שיהיה לך המון מזל טוב. מה זה? שיר, תודה, שיהיה לך המון מזל טוב, שלוש מילים, שתיים מילים, שלוש מילים. חיים המון. לחיים ולממון. מזל, ממון, סקס המון. כן. שיהיה מזל טוב. שירה יקרה, מזל טוב, שתצליחי בכל מה שאת עושה, ושתחזרי, ושיום הולדת שמח, ושכל מה שאת רוצה יקרה, שתבואי כבר. אוהב אותך מאוד. 3 מזל טוב. שירה יקרה ואהובה, המון מזל טוב, אושר ואושר, בריאות, תמשיכי להיות כמו שאת, אני אוהב אותך מאוד, מתגעגע אלייך, תצליחי ותקשיבי כל החלומות שלך, אוהב מאוד. מזל. היי שיר, מזל טוב ליום הולדתך, המון בריאות, אושר, מתגעגעים אלייך, תחזרי כבר הביתה ונתראה בקרוב. ביי. שושי היקרה שלנו, הנסיכה שלנו, מזל טוב. טוב, לא הכנו את זה נאום מראש. ביחד. אני רוצה לאחל לך שכל החלומות שלך יתגשמו, שתגיעי הביתה, תחזרי מאילת, שתהיה לך נחיתה רכה, שתצליחי לעשות את כל מה שאת באמת אוהבת, ושתהיי מאושרת, ואני אוהבת אותך מאוד מאוד מאוד. היי שושקלה, מתגעגעת אלייך, לחיבוקים שלך, שיהיה לך הרבה הרבה מזל טוב ואושר עד 120 והרבה בריאות. שיר, נכדתי הבכורה. סבא מתרגש, אז אני בינתיים משלים. סבא, בבקשה. אנחנו מחכים לך, מצפים לראות אותך ויכולים לבריאות ולאורך ימים ותצליחי בכל מה שאת עושה. Hey dear, Sheer. Happy birthday to you. Give Sheer a kiss. Still a kiss? Give Sheer a kiss. Kiss. No. Happy birthday, Squishy, love you. Смотри туда. I love you. Okay, Squishy, bye-bye. Bye bye. No, To Sheer. this way. Say bye bye to Sheer. Bye bye. I love you, Sheer. Squishy, I love you. You sure? Happy birthday to you. Happy birthday to... Look that way. Here is the mac and cheese. Do you want me to put it right here? Yes. Thank you. And this Yes. plate is Happy pretty warm, just so birthday, you know, love you. okay? Bye-bye. Happy birthday. שירי, מזל טוב מאמי, מת עלייך. ביי ביי. ביי ביי. מזל טוב לשירי יקרה! תענה! וחמודה! מתים עליך, תבואי לבקר אותך. תבואי לבקר אותך. יהיה בסדר.